שמי אביבה רגב, ואני נומרולוגית מאבחנת ומגשרת בין זוגות שניצוצות האהבה עדיין מרצדים ביניהם, ובמקום להתגרש, הם רוצים להתרגש מחדש ולהגיע להסכם שלום בית. כחלק משרשרת הריפוי בערוץ הפודקאסטים 555, אני שמחה וגאה לארח את טל מוזס, שהיא מתקשרת, הילרית ואומנית, העוסקת במפגש שבו רוח, רגש ויצירה נפגשים. שלום לך טל. שלום אביבה. אני כל כך מתרגשת ושמחה שאת איתנו. תודה. תודה. טל, אני רוצה לשאול אותך על דרכך, איך הגעת לעולם הריפוי? יש לי למעשה מלא שאלות, אבל אני אתחיל עם זה. איך הגעת לעולם הריפוי? וואו. אחותי הגדולה אמרה לי שזה היה מאז ומתמיד. אני יכולה לראות את זה במבט אחורה, אבל תחילת הדרך המודעת שלי, כך אני קוראת לזה, התחילה במזרח הרחוק. אחרי שהשתחררתי, נסעתי ליפן, וחייתי שם שנתיים. ואחרי השנתיים האלה, בתוך כל מיני תהליכים שאני עברתי עם עצמי, הבנתי, נפלה בי איזושהי הבנה שהובילה אותי להתבוננות עמוקה פנימה, ומאותו רגע זה מה שעניין אותי. זה היה נושא המחקר שלי. ההבנה אז הייתה קשורה לכך שהבנתי שאני לא אוהבת את עצמי, ציירתי את עצמי והבנתי שהסתכלתי על הדמות ואמרתי, אני לא אוהבת את עצמי. וככה נפתח לי מסע, שאני אמשיך ואני אספר עליו בהמשך, שכל כולו היה קשור לתהליכים האישיים שלי, לתובנות אישיות, וכך התחיל המסע שלי בעצם, דרך התבוננות פנימית, דרך הסיפור האישי שלי. זו הייתה חוויה מרתקת מבחינתי, היא עדיין מרתקת, ואפשר לומר שאני על אותו גל. ההגדרה הפנימית שלי התחילה בגיל, אם ככה, מאוד צעיר. אז אם בגיל, ככה אני מבינה שתמיד ידעת שיש בך משהו, או שתוך כדי תנועה משהו גרם לך מעבר לאותו סיפור של יפן שתחזרי אליו, להבין שיש לך יכולות גבוהות, שונות, אחרות. אני לא יכולה להגיד שתמיד ידעתי שיש לי יכולות גבוהות ושונות. גבוהות זה לא היה אז בשפה שלנו, ובכלל השפה ההתפתחותית לא כן, הייתה שגורה אז. לא נכון. דיברו בשפה הזו. היום מאוד מאוד קל לנו להגיד מילים, לתת חיזוקים, לדבר בשפת ההתפתחות הזו. אז השפה הזו לא הייתה שגורה. מבחינתי הייתי ילדה עם דמיון מאוד מפותח, עם אהבה לבעלי חיים ולטבע ואפילו לבני אדם לאורך הזמן, כך גיליתי, ו, ולא נכנסתי לעצמי איזשהו משהו מיוחד של ריפוי, אבל כשהתהליך התחיל זה היה גילוי, וכשהגילוי קורה הוא מוחלט, הוא כל כך מנצנץ, שזה לא בר השוואה למשהו, זה פשוט זה. ובגיל צעיר באמת, בגיל 20-21, עליתי על הדרך המודעת שלי, ומשם זה הלך והתפתח. זה הלך הלך והתפתח והתפתח. מה? על מה? על מה? על מה את חלמת, רצית ושאפת להיות? התפתחות של מה? תהליך של התפתחות במישור הזה, בתחום הזה של תהליך של התפתחות אישית, תמיד יהיה קשור למתפתח עצמו. כן. המרכז שלי, המרכוז שלי, השפה הפנימית שנבנתה, ה-well-being שלי, זה תהליך שהוא התחיל אז בצורה מודעת, והוא ממשיך עד היום. רק שהשפה יותר התפתחה והסביבה גם יותר פתוחה לזה, היכולות שלי התפתחו. תארי לך בכל תחום שנעסוק בו הרבה הרבה זמן, ואני עוד מדברת על החיים האלה, לא על גלגולים קודמים, שגם מהם יש סיפורים וחוויות שלי כמרפאה. היכולות שלי היום, הם פשוט הלכו והתפתחו, הם הפכו להיות חלק מהחיים שלי, אז המיומנות כבר נמצאת אצלי, והתקשור הפך להיות חלק מהחיים שלי, היום אני לא רואה אפשרות אחרת. זאת אומרת, גם למה שתהיה אפשרות אחרת אם יש לנו את הנגישות להגיע לכל המידעים האלה. אה, המידעים האלה הם עמוקים מאוד. אז מה זה למעשה תקשור? תרצי לספר לנו? בכלל, תקשור, האם כל אחד יכול לתקשר? האם נולדים עם זה? האם לומדים את יכולת הריפוי והתקשור?
תקשור זה קשר. קודם כל נתחיל מזה שתקשור זה קשר. למילה תקשור נצמדו כל מיני קונוטציות, אז אנחנו לרגע ננקה אותה מהמדף. כמו מה? תשתפי אותנו. איזה קונוטציות? כן. ספור כמספר האנשים ששמעו את המילה הזאת. אני אספר את הסיפור שלי על התקשור, ואולי אני אצליח להנכיח איזושהי זווית חדשה, שתפתח עוד עומק. אז תקשור זה קשר בעצם, קשר שקשור להקשבה. והדרך שלי באמת התחילה, כמו שסיפרתי, במזרח הרחוק. טיילתי אז וחייתי ביפן, אחרי זה רציתי לחזור לארץ, שנת 91 הייתה פה מלחמה, אמא שלי אמרה אל תחזרי, אין לך לאן לחזור, תמשיכי שם. ואז כמו הרבה פעמים כשהדרך היא